הראשון בטיול לאוטרקנד הוא בעל אדמות ובתים שמאפשר לצוענים לגור על אדמתו ולאבד את האדמות ולאסוף את היבול בשביל עצמם. יצאנו לטייל בשדותיו אחר הצהריים. הבקר שלהם הם תאו שחיים ביבשה וגם במים במימי הנהר שזורמים מאחורי האכסניה. למחרת אנחנו נוסעות לפארק לאומי שאמורות להיות לו בו הרבה חיות בר. בשמורת הטבע. אחרי הצהריים בהר דיוואר, בנויה משני צידי נהר הגנגס הקדוש, בנקודה הזאת הוא ממש קדוש, ומגיעים אליו עולי רגל בדיוק ביום שאנחנו שם, מכל רחבי היבשת, התת יבשת ההודית. הנה הוא הנהר הקדוש, והנה הם ההמונים שהבטחתי מקודם. אכפת לה מה היא מרגישה? העיקר שהיא תהיה קדושה. למחרת, בדרכנו מהעמק להר, בדרך המתפתלת להרי ההימלאיה היותר נמוכים, ומרחוק הרי ההימלאיה הגבוהים. המארח הבא הוא מורה למוזיקה ולמדיטציה, בכלל הוא מורה בבית ספר. הדרכתו נעלה במדרונות ביערות ונראה את עצי הרודודנדרו. וגם נשמע את תולדות הדת ההינדית. נלמד על האלים שלהם.
הגענו לכפר של פרווין. כבר אמרנו שלום לכל התושבים. לכל התושבים. הוא הביא אותנו לביתו, לכפר, הוא מבשל בשבילנו. חוזרים, חוזרים הביתה, שעה 4-5 ככה. פה יש אשרם של השיבננדה מיליונרים, לוקחים 100,000 רופיס לחודש, תכף אני אעשה חשבון, בשביל שאנשים ישבו עם העיניים עצומות וישתקו. Rice? Ah, this is rice seeds. Mahi sugandhim pusti vardhanam urvar kameva vandinan mityor mokshiyam amritat om trayambakam yajamahi sugandhim mokshiyam amritat. אחרי 3 שעות נסיעה בהרים הגענו למקום די גבוה. Shivananda is the name of the place, yeah. And our host name, Shua. Shalab, yeah. And his wife, okay, Alice Miller. איך קוראים לך? מאיה. וואו, ואת גרה פה? כן. ואת מדברת עברית? כן. וגם אנגלית? כן. וגם הודית? קצת. קיצ'ן. וכאן רואים שיורד גשם עכשיו. מגישים לנו ארוחת בוקר. Come and give us the milk. Mm. A new maker? Yeah, make the girl would come, make her. She also has a cow, then they give us milk. You are from Ladakh? Yeah. Ah, which is, it's India or Nepal? In India. If was sunshine, the fields will be colorful, yellow and green. קצת יותר מגבוה. חה מטהרת את עצמה על יד שאנחנו מתארחים בו. שכולם דיברו על זה מקודם. חול על יד הנהר, הם עברו על ידינו קודם, הם עולים את כל ההר לבנות בית בראש ההר. שרשרת. לימדתי אותו עכשיו. עכשיו. Now you see עובדת בסלולרי, טיק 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 טיק. את שלי. ביי. ירידה כל כך תלולה בסרפנטינה. תלול, תלול, תלול לנהר. למה אני כל כך מתפעלת? וכאן... זה הטבח שלנו. עגבניות. You look nice. I like.
you look good. כן. אז עכשיו כולם... וואו. היא אוכלת? נאות הרקשי בהרים, ואז... יש לנו הולכי רגל באוטובוס שלנו. זה לא צחוק. כשבאה הסערה... בדרך לרישיקש. ננקדנו בגלל הגשם, אדמה והסלעים גלשו. ועכשיו אנחנו 5 דקות מרישיקש. אריו סקו אגל דו, יארו קהא גוזיה ואנד גודי וואלה. אוקיי, אנחנו בגלל זה. רישיקש המפורסמת, אבן שואבת לנוער ולנשים מבוגרות מכל העולם. למצוא פה שלווה, מדיטציה ופקירים אטרקטיביים. אבל ברחובותיה מסתובבים ילדים רעבים שלא כולם הולכים לבית ספר, מוכרים תכשיטים ברחוב. ברישיקש היינו גם בבית יתומים מעניין הממומן על ידי אנשים טובים מקנדה וארצות הברית. בבית יתומים עם מתנדבים מאמריקה. That's the cafe? Yeah, this is the downstairs part of the cafe. Oh, you're going to eat here. That's nice. ופה הילדים או יתומים או הורים תחת קו העוני. My name is Ulaj. My name is Raya. And what's your name? Esmita. Thank you. אז זה נקרא לזניה קייל. וזה נקרא מומון. רישיקש הייתה תחנתנו האחרונה והמעניינת בטיול נהדר.